ואז הולכת לעשות את זה. תעשה לך שיעור מבחן. תעשה לך שיעור מבחן. שהיא תבחן אותך בלי שתהיה לידך. ומסתובב בתל אביב עם לוח דיפלומטי, שגריר סך הכל היא הייתה לנו גרועה של השבוע, לא התגלדה. לא הייתה גרועה, לא דיברתי ארמי היא מורה טובה, היא מורה טובה, אני אוהבת את המהפכה, היא מורה, נכון, היא שלוחה בדעה, היא מורה טובה, שנה שעברה אני יודעת, שנה שעברה מאוד אהבת אותה. נכון. ואני יודעת ששנה שעברה היא באה ומספרת לי דברים שצריכים פשוט השנה אני באתי בחטיבת הגננות שאני טובה במדעים. ועד התחילת שנה לא היה לנו מורה איזה חודש. אחר כך הביאו לנו מורה שלא ניסתה לנו לכיתה, ושהיא ניסתה להסביר דברים שאני באמת ניסיתי להקשיב כדי שאני אדע, אז אף אחד לא נתן לאחרים לא לנו להקשיב. אז זה הייתה מורה מחליפה, ועכשיו לדעתי. ושרון יחליש בבקשה. אני רוצה לשמוע את זה. אז הוא צריך מיטה גדולה. זה שר מוגמר בעבודה של עבודה לא טובה שנראה. אמרתי לה את זה. בישראל נסיך, באפריקה מלך. לא היה לה... מיטב הבוהמה הישראלית מגיעה ליבשת השחורה בחסות מרגל הקג"ב. לא באת וסיפרת דברים כמו שנה שעברה שהייתי שבאפריקה. אמציה לבקוביץ', מאמן כדורגל. אמנון זיכרוני, מה שהמורה עכשיו קיבלה זה מצב של תלמיד בא עשה גם מה שבא לך. הוא הפעיל לו. עשיתי את המבחן. מה שאני יודעת ידעתי, יאללה, בסדר. הוא ידע להפעיל? לא שברח, לא שהתנגדתי במבחן, לא שהתחצף למישהו, נכון? אני ניסיתי אבל לא יודעת. לבוא לעשות את העבודה שלך וללכת? אפשר לשמוע אותו בשני דרכים, נכון? כשנשיא בוקו טצואנה מזמין אותו במפתיע לאפריקה לחזור לעשות את העבודה שלך, זאת העבודה שלך. דוביץ' מעולם לא שמע עד אז על שבתאי קלמנוביץ'. ואני מבקשת ממך, יש מקצועות שאף אחד לא יש דקות, אף אחד לא יש מקצועות בגמה ריאלית, אף אחד לא בגלל שום דבר, אל תזיר לעצמך את הדקות והטובה בזה. זה מקצוע שתמיד היית טובה בו, נכון? תמיד היית טובה במדעים, מי שקטנת מערבבת דברים. בסדר, אני טובה בזה, אבל אני לא סוגרת את זה. מסתירים ויצורות את יאורז וחרוזים ביחד.